כן, שלום רבותיי, אנחנו היום נדבר כמה דינים, נקודות מאוד יפות, נוגעות לכל אחד ואחד. מה צריך לעשות בפורים? אחד אומר, להתחפש. למה מתחפשים? כתוב שמרדכי היהודי התחפש למלך, ואסתר התחפשה כשהיא כאילו יבשתי, כתוב שהייתה השדה שעפפה אותה, וזה לא היא הייתה, באמת חשב אותה פרעו, חשברו שזה היא, אבל זה לא היא. התחפשה, בקיצור כולם התחפשו, כיוון שהתחפושת האמיתית מתגלית רק בפורים. למה? כשאדם כל השנה מתבייש, מהגידו איך אני, מה אני, אבל כשאתה מתחפש, אתה יכול להגיד הכל. אתה לא, זה לא אתה. זה מישהו אחר. אז אתה אומר את כל הלב שלך. רבותיי, הם מתחפשים בפורים. למה? המן הרשע כתוב שיתהפך הכל לטובה. לכן כשאנחנו מתחפשים, אנחנו מהפכים את הכל. אנחנו לא יודעים מי אנחנו. למה? כשאתה רואה ששכל ישר כתוב, שכתוב צריך לשתות. למה כתוב לשתות? אתה לא יודע. אומרים חז"ל, כיוון שעם ישראל, וכשאנחנו עושים חשבון עם השכל, למה ומי אמר ומה אמר, אז בסוף אתה לא יוצא, אתה פורק עול. למה? אתה יוצא נגד התורה. כשאתה מתחיל לעשות כל מיני חשבונות, ומי אמר ולמה, איפה זה כתוב, בסוף אתה לא שומר כלום. מה צריך לעשות? עם ישראל, כשעם הלכו לשתות במשתה של אחשוורוש, עשו חשבונות. המרדכי אמר להם לא ללכת. והם אומרים, כן, צריך ללכת. למה צריך ללכת? זה השלום, שיהיה שלום, בוא נלך. אמר להם המרדכי היהודי, אתם חושבים שאתם צודקים? תלכו. הלכו 18,000 יהודים למשתה של אחשוורוש. רבותיי, 18,000 יהודים הולכים למשתה ולא שומעים בקול מרדכי. למה? הם החשיבו את המוח שלהם שהם יודעים יותר טוב מהרבנים, יותר טוב ממרדכי. מרדכי לא מבין, מרדכי זקן, מרדכי רב, אבל הוא זקן. רבותיי, תראו מה שקרה להם בסוף. הלכו למשתה, הוא הוציא להם את הכלים של בית המקדש. הם חיללו שבת בסוף. בסוף היו שם עריות, והתחילו לשתות ולהשתכר ולהשתגע. מי אמר להם את כל זה? לא ללכת. אמר להם מרדכי. ואחשוורוש עשה את עצמו כאילו הכל לטובתם, בשר כשר, עם בדץ, חתימה של הרב מחפוד, והרב עובדיה בית יוסף, ואמר להם הכל בסדר, תשתו רק כלים, הכל כשר. אבל לאט לאט חבטם, שיגע אותם, עד שעשה אותם שמה. ואז הקדוש ברוך הוא חס ושלום, יצאה גזירה מלמעלה לחלות את עם ישראל. ואז הגיע המן ורצה לחלות את עם ישראל ביום אחד. רבותיי, תראו מה זה, כשעם ישראל לא שומעים בכל רב, בכל הרבנים. למה הגיעו? למצב של כליה, גזירה כזאת קשה. ובסוף מה, מי הציל את עם ישראל? אותו רב הצדיק הזה, שישב, שכולם אמרו עליו, מה הוא עושה, מה הוא יודע, מה הוא מבין, הוא לא מבין כלום מפוליטיקה, הוא לא מבין כלום, אנחנו נלך, נעשה שלום עם אחשוורוש, עם הערבים, נשב עם הערבים, נשב נרגילה, נשתה נרגילה, וזה מה שיצא חבתי, מה שקורה היום. דוד! איי, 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 כמה בתי ספר מסכנים שלא יודעים. חילונים, לא יודעים כלום, הולכים יושבים עם הערבים, הולכים מתחתנים עם הערבים, כמה יהודיות, אולי 30,000, יותר אפילו, הם נשואות לערבים, בכפרים, בעזה. מי חינך אותם? הבתי ספר הקלוקל האלה, החילונים. זה, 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 זה מושחת, מושחתים, לקחת ילדים טובים שלנו. אתה שם אותם בבית הספר, הם הולכים להשחית את הנשמה שלהם. בסוף הבחורה הולכת להתחתן עם ערבי, היא חושבת שזה כלום, היא לא מבינה שזה גוי תמה. מה הילדים שלו, הכל טומאה. יש איזה אחד פה, במישהו שאני מכיר, אחותו התחתנה עם ערבים. יש להם 3 ילדים. הוא בא בפסח לבית, מה יש לו לעשות בפסח? דם, צפרדע, כינים, ערוב, זה כל זה על הגויים. מה הוא מבין? לא מבין כלום. והיא רוצה לשמור שבת, היא רוצה להדליק נרות. אומר לה, אם אתה תדליקי נרות, אני אביא את הקוראן, ואנחנו נלמד קוראן פה עם הילדים. בקיצור, הילדים בצפר חילוני עם ערבי, מה יש לך עם ערבי לעשות? הילדים האלה לאיפה הולכים? לגיהנום, לאיפה הולכים?
מה אבא שלהם? מה יחנך אותם? לתורה, לשבת, לברית מילה, למצוות, לתפילין? איזה אבא? הוא ייתן להם תפילין בכלל? את יכולה להדיק נרות, אפילו את לא מדיקה נרות. בגלל אותו ערבי לא נותן לך אפילו להדיק נרות שבת. מה את הולכת מתחתנת איתו? למה את מורידה את הקדושה שלך? אמא יהודיה, אמא כשרה, אמא צדיקה, הבת של שרה, רבקה, רחל ולאה. את הולכת וזורקת את עצמך, את הגוף שלך, נותנת אותו לערבים. חסר יהודים קדושים, יהודי הכי רשע, לא כמו ערבי גוי, שהוא גוי, הוא טמא. רשע, הוא עוד יחזור בתשובה. יהודי, מסכן, פרק עול, אבל בסוף יחזור בתשובה, הוא יהודי. אפילו אם הוא רשע, אבל זה לא כמו גוי, רחמנא ליצלן. רבותיי, זה מה שקרה בפורים. הם הלכו אחרי אחשוורוש, והלכו אחרי הגויים, והתבוללו איתם, ונגזרה גזרה. להשמיד את עם ישראל, להרוג אותם ביום אחד. היי רבותיי, כיוון שהאמן בא לאחשוורוש ואמר לו, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד בין העמים, בואו נשמיד אותם. למה את החוקים שלנו הם לא עושים? הם עולים עלינו, אם נכנס זבוב בתוך היין, דוויד, זבוב, נכנס לו ליין, הוא שופך את הזבוב, לוקח את הזבוב, מוציא אותו ושותה את היין. אם אתה המלך תיגע ביין שלו, הם אומרים זה יין נסך. אסור להם לשתות את היין שלך, כאילו אתה טמא, אתה לא שווה כלום. וכל פעם אומרים שבת, עכשיו מועד, תעבוד, תעבוד, שבת, תעבוד, עכשיו חג, תעבוד, עכשיו חולה מועד, תעבוד. מה יש להם אלה? כל היום מסתובבים ולא עובדים לו כלום. אין לנו מהם חר. בואו נשמיד אותם. בואו נמכור אותם, תמכור לי אותם, ב10,000 כיכר כסף. ואז באמת ככה היה. אמן קנה את כל היהודים מאחשוורוש, חתם לו על שטר, ולהשמיד, להרוג אותם ביום אחד. רבותיי, רבותיי, זה עד היום. זה עד היום, כל העמלקים, מזרע אמן, מזרע עמלק, שולטים עלינו. כל התקשורת הזאת וכל אלה, שמאלנים, שהם מסכנים, מסכנים. יש כתוב שיש עמלק גם בתוכנו, אנחנו לא יודעים מי. האדם שהוא מאוד מאוד קיצוני, מאוד שמאלני, מאוד מורד, מורד במלכות שמיים, זה יותר גרוע. השם מרחם, השם מרחם, זה נקרא עמלק, מזרע עמלק, שהתערבבו איתנו ואנחנו לא יודעים מי. אדם חילוני רגיל, אנחנו צריכים לכבד אותו, להחזיר אותו בתשובה. אבל יש כאלה רשעים שמורדים, שהם מאוד קשים. רבותיי, לכן, אנחנו עושים בדיוק הפוך. במגילה, אנחנו קוראים את המגילה, גם נשים חייבות לשמוע את המגילה. גברים חייבים לשמוע את כל המגילה. מילה מילה, אסור לאבד שום מילה. אדם שלא שמע מילה אחת, לא יצא את החובה. משלוח מנות, שתי מנות, בקבוק יין וטונה או בפלה, אתה נותן לחבר, אתה אומר, זה הרי משלוח מנות ממני, או דרך שליח, ילד קטן יכול לשלוח לו, קיימת את המצווה, גם אישה. מתנות האביונים, לכל אביון נותנים לו מנה. כמה זה מנה? 15 שקל, 20 שקל. לשתי אביונים, 40 שקל. לשתי אביונים, כל יהודי צריך לתת לשתי אביונים, מנה, מתנות לאביונים. בפורים. לתה 40, אשתך 40, וכל ילד מעל גיל בר מצווה גם כן לחנך אותו שייתן מתנות לאביונים, וככה אתה מקיים את המצוות של פורים, ובעיקר סעודת פורים. לאכול לחם, לשתות יין, עד אלו ידע. אמנם לא להשתכר לגמרי, אלא שיהיה לו ראש, צלול עדיין, שתי יין, להשתכר קצת, אבל לא לאבד לגמרי, אלא לברך ברכת המזון, לקיים את המצוות בשמחה, לשמוח ולרקוד בפורים, שזה המצווה, תבוא לך ברכה והערה, פרנסה, רפואה, כל השנה כולה. על ידי השמחת פורים. יהי רצון שנזכה לשמוח כמו שצריך, וכן יהי רצון ונאמר אמן.